טוב, עכשיו בדיוק חזרתי מאקט שנקרא הצבעה. אני אישית מאוד אוהב את האקט הזה, זה מספק אותי לשמוע את זעקותיו של האיש כשמלט רטוב ממלא את פיו ולוקח את נשימתו האחרונה. הצבעה. בואי תעשי אותי. היום זה יום מאוד מיוחד, יום הולדת לוולד, סוחר הנשק שלי מאופקים. הבאתי לו מתנה קטנה. שלום בבי! ועוד מעט הוא אמור להיות פה. שקט רגע. ולד. נאקוי, סוקה, נאקוי, בלד. לא, דה. שלום ולד. בלבזור. הבאתי לך מתנה. יפה, אבל מה המצלמה? רז. סיכמנו בלי מצלמות, רז. זה מממן לך את הקלצ'ניקוב. רז, לא. לא, אבל יש לך היום יום הולדת. אולי נשיקה? נשמור לפעם אחרת אולי. רז. בוא נראה מה אני רוצה לאכול. אני אקח את זה. יש תרבות. נראה לי אני אכנס למועדון. הלו, אורי, אתה מת. ביי.